שלום לכולם, שמי ויקטוריה, אני מאוקראינה. עשיתי עלייה ב-2019, אבל לא גרתי בארץ, גרתי בארצות הברית. למעשה נתקעתי בארצות הברית כשהיה קוביד, אז הייתי שנה במיאמי וכמעט חצי שנה בניו יורק. לא מקום רע להיתקע, ממש לא רע. הייתי שמחה לקבל את החוויה הזאת. אבל בהתחלה פחדתי מאוד, כי כמו תיירת אני יכולה להישאר בארצות הברית. אני מתכוונת שכולם כמו תיירים יכולים להישאר בארצות הברית רק חצי שנה. אז בגלל הקוביד 5 כרטיסים שלי היו ביטלו, אז זה היה בערך חצי שנה ופחדתי לאבד את הוויזה שלי. אז התקשרתי לעורך דין וביקשתי מה אפשר לעשות, מה עושים. אז הוא אמר לי, תרגי, הכל בסדר, הכל סבבה, עכשיו הרבה אנשים במצב שלך, אז מה היה אפשר לעשות? היה אפשר להגיש בקשה לוויזה סטודנטית, אז זה מה שעשיתי בסוף, הגשתי בקשה, ובזמן שחיכיתי על תשובה הייתי יכולה להישאר בארצות הברית באופן חוקי. אז הייתי כבר רגועה ורק נהניתי אז נהניתי להישאר בארצות הברית, אבל אפילו כשגרתי במיאמי או בניו יורק, איך אתם יודעים, זה ערים ממש יפות. אני חושבת כמעט כולם רוצים לגור שם או לטייל שם. אז אפילו כשהייתי שם התגעגעתי לתל אביב מאוד, וכל הזמן היו לי מחשבות על תל אביב, בגלל שבמיאמי לדוגמה הכל רחוק מדי, ואתה צריך, או את צריכה, אתם צריכים רכב שם 100%. אז פה בתל אביב אני אוהבת שהכל קרוב ויש הרבה בתי קפה ואנשים פה רגועים. זה ממש מוזר בשבילי, כי תל אביב זאת עיר ממש יקרה, אז קצת מוזר בשבילי למה אנשים רגועים פה, אבל ככה זה פה, וגם אני רגועה פה, וזה ממש חשוב. אז למה סיפרתי לכם על ארצות הברית? כי אני רוצה להגיד שאני לא גאונית בשפות, ממש לא. לפני שהתקעתי בארצות הברית לא דיברתי באנגלית בכלל. הרמת של אנגלית שלי הייתה אינטרמידיאט, אז אני מבינה שלמישהו זה מספיק, אבל בשבילי זה לא היה מספיק. מה הייתי יכולה לעשות? לשמוע שירים, אבל לא הבנתי הכל. וגם הייתי יכולה לראות סדרה חברים, Friends, באנגלית עם כתוביות. ולמה הבנתי? כי לפני שהתחלתי לראות חברים באנגלית ראיתי הרבה פעמים באוקראינית, אז ידעתי כמעט כל מילה שם. ועכשיו מה המטרה של ערוץ הזה? אני עכשיו בתהליך, אני לומדת עברית, ואני לומדת עברית כבר 1.5 שנה, וזה בדיוק זמן שהייתי בארצות הברית, אבל כשאמרתי קצת ידעתי אנגלית לפני ארצות הברית, כן? ועברית אני לומדת מאפס, לא ידעתי אפילו מילה בעברית, ועכשיו כשאתם שומעים, כן, אני יודעת שאני לא מדברת טוב, אתם יכולים לא לכתוב את זה בתגובות, אני יודעת את זה, אבל אני חושבת שאני התקדמתי בתהליך הזה, או הזאת, בוא נבדוק. אז זה.
אז אני חושבת שהתקדמתי בתהליך הזה. אז אני עובדת כמעט 8 שנים בשיווק דיגיטלי, והיו לי שני עסקים באוקראינה, אבל בגלל המלחמה עכשיו הם קצת לא עובדים, ועבדתי במקומות ממש טובים. עבדתי בווק אוקראינה, עבדתי בצום, עבדתי בחברות של יוגה, וגם יש לי דיפלומה של מורה של יוגה וגם דיפלומה של מורה של אימונית, פיטנס טריינר. עסק שני שלי זה היה קורסים בשביל בנות עם אימונים בבית. הערוץ הזה יהיה טוב למי שרמת העברית שלו מתחת לשלי, כי אני מדברת לאט, ואתם יכולים גם לקרוא את הכתוביות גם באנגלית וגם בעברית וגם באוקראינית. ולמי שרמת העברית שלו יותר גבוהה משלי, אז זה יהיה גם מעניין. למה? כי אני רוצה לעשות רעיונות עם אנשים שגרים פה הרבה שנים, או עם מישהו שנולד פה. לדוגמה, חברה שלי מירושלים נתנה לי כמו מתנה קרם ידיים זלנסקי ורוזן. אני בטוחה שכולם מכירים את החברה הזאת, זו חברה ישראלית. הם עושים הרבה דברים לגוף ולבית וריח, וואו, ממש מעולה, באמת. אני יודעת שיש חנות הזאת בכיכר דיזנגוף ואני גרה לא רחוק מדי. אני רוצה ללכת ולשאול כמה שאלות, לעשות רעיון עם מישהו מעבד שם. אני בטוחה ששם עובדים רק אנשים שהעברית שלכם ממש טובה, ממש טוב. אז בוא נראה מה יהיה. גם בשבילי מעניין, כי לא עשיתי כלום מראש, אז זה יהיה תהליך שאתם יכולים עוקבים אחר התהליך הזה איתי. אז נשארו איתי, ואם יש לכם שאלות, בבקשה תכתבו בתגובות, וגם אם ממש חשוב, אם יש לכם עסק גדול או קטן, לא משנה, גם תכתבו לי בתגובות, או אולי בפרטי באינסטגרם שלי, ואני יכולה לבקר אתכם ולשאול אתכם כמה שאלות. וגם זה יהיה כמו פרסומת בשבילכם, וגם זה יהיה חניה טובה בשבילי לתרגל עברית שלי. אז תודה, ותישארו איתי.